חתיכת חזיר! אם אראה אותך מפסיק לחפור עוד פעם, אני אדאג שתחפור עם השיניים! אתה תמות אצלי כמו כלב! באותו לילה מרדכי חיבק אותי חיבוק חזק. אברמל, הרגו לי את אבא, אפילו לא נפרדתי. הוא בכה. אחרי זמן קצר במחנה מפסיקים לבכות. אבל באותו לילה מרדכי בכה. אני הנשמה של אברמל. כל אחד מאיתנו הוא נשמה טהורה. אני נושא בתוכי את הנשמות הטהורות האלה. אל תשכחו אותנו. אהרון בן שמואל, שרה בת פנחס קופלביץ', אברמל